אדם ואשתו בגן עדן. ויהיו האדם וחווה אשתו בגן עדן. ויהיו שניהם עירומים, האדם ואשתו. ויהי עץ הדעת טוב ורע בתוך הגן. ויאמר הנחש לאישה, אתם תהיו כאלוהים, יודעי טוב ורע. ותרא האישה כי טוב העץ למאכל. ותיקח מפריו ותאכל. ותיתן גם לאישה עמה ויאכל. וידעו כי עירומים הם. ויקחו עלת עינה ויעשו להם בגדים. וישמעו את כל יהוה אלוהים בגן ויראו מפניו. ויקרא יהוה אלוהים אל האדם ויאמר לו, אייכה? ויאמר, את קולך שמעתי בגן ואירא כי עירום אנוכי. ויאמר, מי הגיד לך כי עירום אתה? המעץ הדעת טוב ורע אכלת? ויאמר האדם, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ ואוכל. ויאמר יהוה אלוהים לאישה, מה זאת עשית? ותאמר האישה, הנחש דיבר לי שקר ואוכל. ויאמר יהוה אלוהים אל הנחש, כי עשית זאת, ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה.